רעשתי עוברים שם בבני ברק, ילדים וילדים. הנה, אחד עלה לאוטובוס בבני ברק עם 12 ילדים. אמרו לו, היית משאיר חצי בבית. אמרו לו, השארתי. עולה, אומר לו, כמה ננקב לך בכרטיסייה? אמר לו, 4 נקבים ב8 נקבות. עכשיו תפסו חרדי אחד. מכונית של 10 איש, יש בה 20 ילד. אמר לו, השוטר אדוני, רפורט. אמר לו, מה, יש פה 20? אמר לו, מה פתאום, יש פה 10 ילדים. אמר לו, אחד, שתיים, אמר לו, שקט, אסור לספור. זה עין הרע. אז איך סופרים? אמר לו, יש לנו פסוק. הושיע את עמך. אמר לו, אדוני, אני שוטר, אבל אני מסורתי. אני גם סופר בבית כנסת מניין, אם הושיע את עמך, זה פסוק שיש בה 10 מילים. אמר לו, נו, תספור. החרדי סופר, הושיע את עמך, ברך את לעלתך, אורם, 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 אורם,